אהבה למדינת ישראל, ואתם כאן מעניקים אותה לכולנו, במיוחד לצה"ל. אני מרגיש בבית, טוב לי איתכם, ושהדגל הזה מתנופף מול העיניים. אני יודע שיש שכר לפעולתנו ששמרנו יחד על המדינה. אני לא נוהג לכתוב, אבל כיוון שאני חושש למעוד במשהו ככה מתוך התאהבות, אז באנו לכאן היום מכל המחנות וכל צבעי הקשת לנסות להדליק זרקור אדום מול העיניים שלנו. אנחנו בתקופה קשה של מאבקים פנימיים בתוך החברה הישראלית. בואו ונעצור לרגע את המאבק ונשב יחד סביב שולחן עגול, נסתכל אחד לשני בעיניים וננסה יחד לפתור את הבעיות והסוגיות שמהוות מחלוקת. אומרים עלינו שאנחנו עם חכם שימרי וכבש את העולם. אומרים שיושבים בציון עשו את הלא יאומן, באו עניים מרודים, מוכי פרעות, השמדות, ללא נעליים, אל חלקת האלוהים הקטנה שלנו, ופרצנו דרך יחד מתוך האוהל אל מגדלים שבשמיים. איני מכיר אדם שאינו חושש מן העתיד. המחשבות שרצות בראש ומנסות לבנות לכולם עתיד טוב יותר. אין איש אשר בתרמילו שאינו שומר על חוויותיו וניסיונו ואינו מביא אותם אל מאבקם. גם אני גדלתי בבית שהוריי הביאוני לעולם וכולו כגודל מטבח היום. יריות מן השכנים אל הבית שלנו שדרשו לסלק אותנו אל מקומות שמהם באנו ארצה, והחוויה הקשה של הפחד משתק, ואני בהיותי עוד בגן הילדים. ואז נשבעתי, ואני ביום פקודה אניף את הדגל של המדינה ואהיה לה חומת מגן. היום הזה הגיע מהר והתייצבתי בחוד החנית. הייתי מחליף לאבי, מולידי ולחבריו שהקימו את המדינה יש מאין. איתו יותר מכל ידעתי, צה"ל הוא צבא ההגנה לישראל, וישראל היא של כולנו. במלחמות ישראל בהם לקחתי חלק, הייתי על הטנק הראשון, לא שאלתי שאלות. ידעתי שעליי להגן על העם שלנו יושב מאחור במקלטים, מאזין לרדיו ברעדה וחושש שניכשל או שלא נעמוד במשימה. ואז נשבעתי שאני ביום פקודה אניף את דגל המדינה ואהיה לה חומת מגן. איבדתי את מפקדיי, את חבריי הטובים ביותר, חלק מלוחמיי שנשבעו אמונה למדינה, ואף איבדתי חלק ממשפחתי. ניצחנו כי היינו טובים יותר. ניצחנו כי לא הייתה דרך אחרת. ניצחנו והבאנו לעם ישראל גאווה שאין שני לה. ניצחנו כי עבדנו יחד כתף לכתף, והמושג אחוות לוחמים נכתב בדם החברים שלנו, דם של החברים שלנו שאינם איתנו היום כאן. אהבה מקודשת בדם, כך כתב המשורר חיים גורי וקבע לנו את הדרך. ואז נשבעתי שאני ביום פקודה אניף את דגל המדינה ואהיה לה חומת מגן. נולד כאן דור חדש אל מציאות חדשה, כדברי קהלת, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת.
מצווה הדור החדש שלנו לקבל מאיתנו את הדגל ולהניף אותו אל על, כפי שהוא עושה זאת ללא סימני שאלה. ובתהילים מצאנו את המשפט המפחיד אותנו ביותר מן הימים שיקלו כוחותינו ולא נמצא לנו מגן. תהילים עין א', אל תשליחני לעת זקנה, שאביהו מדינה שנמצא כאן איתנו הפך אותו לשיר בן על מוות. לפי דעתי השיר המרגש ביותר שאני שמעתי בימי חיי. כל שאני מבקש היום, שביום פקודה נניף יחד את הדגל של המדינה ונהיה לה חומת מגן. המטוס, הטנק, הספינה, החייל והמכונה לא צבועים בשחור לבן, אלא בכחול לבן. בואו נשאיר את הצבא מחוץ למחלוקות, כי צה"ל הוא צבא ההגנה לישראל, ואנחנו כולנו ישראל. נשבענו שבועת אמונים למדינה, והמדינה זה אנחנו. נחזור היום אל המקורות ולימים שנשבענו למדינה. נשבענו כחיילים בני יום בצבא, והשבועה נשארה חקוקה בליבנו כמו הייתה היא חקוקה על סלע בזלת. לפני 25 שנה, כשחגגנו את יום העצמאות ה-50 במדינת ישראל, פרצה ממני איזו תחושה שאני צריך לעשות משהו למען המדינה שלנו, ואז כתבתי את שירי הראשון, אני נשבע לך. ידעתי שביום פקודה נניף יחד את דגל המדינה ונהיה לה כולנו, כולנו, חומת מגן. הפקדתי אותו בידי חברי הלוחם והיוצר, אבי ומדינה, והוא הוציא מתחת ידיו שיר שאותי מרגש מאוד. ברשותכם, אני רוצה להזמין אל הבמה את חתן פרס ישראל, ילד של המדינה ולוחם גדול במלחמת יום הכיפורים, לשיר את השיר אני נשבע לך. אבי מדינה, בבקשה. אני רוצה שאבי עומד לידי, מי יותר גבוה, הוא או אני? חתן פרס ישראל, אני רוצה להקריא לכם את המילים. ברק, אתה מאחורינו, ברק זה האיש שבלעדיו אביו לא זז. אני אקריא לכם את המילים שכתבתי, זה יצא לי במכה אחת, הגשתי לאביו, תוך יום יומיים הוא ילחין את זה. נולדתי בך, גדל אל תוך נופך, אני שלך, שבוי בתוך יופייך. ליבי שבך מניף לך את דגלך, שלי שלך אמציני אני ילדך. והפזמון, ואני נשבע לך אעמוד בשעריך, ואני נשבע לך אספר בשבחייך, ואני ניצב בך כסלע בחומותייך, ואני ניצב בך ראש למגינייך. ילדי הרך נולד אל תוך אורך, ביתי שבא חזק מתוך סבלך. אחי שלך נטמן באפרך, וגורלי עטופו בזוהרך. ואני נשבע לך אעמוד בשעריך, ואני נשבע לך אספר בשבחייך, ואני ניצב בך כסלע בחומותייך, ואני ניצב בך ראש למגינייך. ואת זה כתבתי לפני 25 שנה. No.
איפה המנחה?